היי לכולם, אני זוהר מועלם, מאסטרית ומדריכה בינלאומית בתחום הציפורניים בארץ ובעולם, ובסרטון הזה אני רוצה להראות לך קישוט ממש מהמם שנראה כמו מדבקה. קל מאוד לדעתי לעשות אותו. נתחיל. אז מה אנחנו צריכים כדי לעשות את הקישוט הזה? קודם כל, אנחנו צריכות מברשת אומברה כמובן. יש לי פה בתיק מכחולים שלי. אבקת אקריל, עדיף שקופה לקחת, שיהיה לכם יותר קל לעשות את האומברה. וארבעה גוונים של לק, אוקיי? כדי שזה ייראה ממש כמו שקיעה. שלב ראשון, נמרח לק ג'ל בצבע לבן, שכבה דקה, ועליו נפדר באקריל. לא חובה לעשות את זה, פשוט יהיה לכם הרבה יותר קל לעשות את האומברה ככה. לוקחת את אבקת אקריל ומפזרת. מספיגה טוב טוב טוב, מנערת ומכניסה ליבוש של דקה וחצי. למה דקה וחצי? כי יש פה כובד, יש פה עומס, יש פה צפיפות, יש פה הרבה אקריל, וזה חייב ומצריך ייבוש טוב ואינטנסיבי. אחרי שזה יתייבש דקה וחצי, מנקה עם מברשת עדינה את השאריות אבק, ואני מתחילה עם ה-RD11 אחר כך YO02 שזה כתום, אחרי זה YO11 שזה צהוב קצת זוהר, וירוק. מתחילה לגרוף עם המברשת אומברה בשכיבה, ממוזגת, מנקה קצת. זה ממש בקטנה, ככה מזוג ראשון, מכניסה ליבוש של דקה. אחרי ייבוש של דקה, אני עושה את זה שוב. לוקחת את ה-RD11 אדום, טיפה כתום, צהוב וירוק, וממזגת. זה בכלל לכשעצמו קישוט. הרקע. אחרי שמיזגתי, גם אם זה לא יצא מיזוג ברמה של 100%, הכל בסדר. יש לנו את הציור מעל, ככה שזה יכול לטשטש אם יש איזשהו משהו שככה לא יתמזג בצורה כל כך יפה. ונכניס ליבוש. אנחנו עכשיו נסגור את זה. או עם טופ מט, או עם טופ מבריק. הכל תלוי איזה מראה אתן רוצות לעשות, להשיג. אני אשים פה טופ יוניקה ללא ניטרול, מבריק, ומכניסה אותו ליבוש מלא. אז אחרי שזה יצא מהמנורה, הטופ עליו אני מציירת עם הצבע ג'ל. הצבע ג'ל הזה הוא בעצם יוצא יבש לחלוטין, אני לא צריכה לשים מעליו טופ, אני לא חייבת, אני יכולה אבל אני לא חייבת. הוא יוצא ללא ניטרול, יבש, והלקוחה כבר יכולה לצאת. זאת אומרת, את הציור הזה, אני כבר ציירתי מעל הטופ. מבחינתי הלקוחה יכולה ללכת הביתה, לא יקרה שום דבר, היא תחזור אליי בול כמו שהיא יצאה. אוקיי? אז זה הצבע ג'ל DA23. אני אראה לכם את הציור הזה. אוקיי? מה שאנחנו נעשה, ניקח מברשת שנקראת זירו, מכחול אפס, ונעשה כמו
חצי כזה, ממש ככה בעדינות. ונתחיל מכאן. אחד יורד לפה. פה זה חשוב, כדי שלא יצא לנו כמו איזה שבשבת כזאת או... אז ממש חשוב כאן הקווי מתאר האלה, ואחד לפה. אחד קצת יותר למעלה. גם השני יותר למעלה. ואחד ממש בקו מרכזי, אני אהפוך את הטיפס, בקו מרכזי. ועכשיו נתחיל לעשות את העלים. עם המברשת זירו, אני לוקחת טיפת צבע ומתחילה. בגלל שהעלה הזה יורד כלפי מטה, נתחיל למשוך טיפ טיפ ממש, משיכות, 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 עם הקצה של המברשת. פשוט מושכת שאריות של צבע, מושכת, מושכת, כלפי מטה. למה? כי העלה הזה, הענף הזה, הוא נופל כלפי מטה. זה ממש מהיר, אותו דבר אני עושה גם פה. מושכת שאריות, מה יוצא אני מרוצה. אותו דבר גם פה. בעצם השפיץ של המברשת גורם לסיומת הדקה הזאת להיות יותר, יותר יפה. ופה אני... ממש כלפי כזה מעלה והצידה. שלום, ממש זריז. עכשיו אני רוצה לעשות ציפורים, אז לוקחת טיפה צבע ועושה כמו וי, וי, וי. מציירת את האדמה. ממש בקטנה עם צבע ג'ל, צובעת. חשוב שזה יהיה אטום. ואני יכולה לעשות חצי בית. ואני מציירת פה ריבוע. מעליו משולש. צובעת את הגג. וזהו, וסיימתי. אני עכשיו מייבשת ייבוש מלא של 2 דקות, ככה ייבוש טוב, כי אני לא יודעת כל אחת איזה מכונת ייבוש יש לה. אז ככה זה נראה אחרי שזה יצא מהמנורה, ייבוש טוב טוב, כדי שבאמת הלקוחה תוכל לצאת עם זה ולחזור, שזה לא יתקלף לה ולא יארס לה. אני מקווה שאהבתם את הסרטון הזה. תתייגו אותי במידה והצלחתם לעשות. תרשמו לי בתגובות איזה סרטונים הייתם רוצים לראות כאן בערוץ שלי. תודה רבה שאתן צופות כל הזמן ומגיבות לי, זה לא מובן מאליו. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא.